קח כפי. אבל אתם לא להסתכל עליי כשאתם... קח. סוגרת לו. אבא שלו לא יכול לפתוח. אתה מדעת אותנו. אתה רוצה לשתות מהם של ג'וריאני. מי של ג'וריאן? הקטנים. רוצה לשתות בקטנים. לא, אני תשתי מי, זה לא כדאי לך. אבל מדי גדולה. נכון. זירות. אל תשתי מזה. כן. את בקבוק של תינוקות. שציץ.